אתם מתבקשים לחבר כותרת. שתי כותרות שנראות לכם ולנמק מדוע. אתם ילדים הולכים למסע מאתגר. המשימה שלנו הייתה, אני מזכירה, ניסוח כותרת שמתאימה לתצלום. מציאות וירטואלית, כמו שעשו תעלים מהמחשב, הגדילו אותם במחשב. ילדים בגן עדן, כי זה לא יכול להיות ביער, כי יש שם עצים, אז זה יכול להיות רק בגן עדן. קטן ועולם גדול, בחרתי בכותרת זו, כי בתצלום נראה שהילדים לא קטנים, והם עכשיו נמצאים בעולם גדול. בחרתי בכותרת זו, כי היער נראה באמת קסום. זה לא הגיוני שהעלים יותר גדולים מהאדם וגם רחבים. גדול וקטן. גדול וקטן, אוקיי, למה? אני בחרתי בכותרת זו, כי הצמחים גדולים לעומת האדם שהוא קטן. מדהימה.